המתנה של הבעל שם טוב לחתן ולכלה. רבי חיים מצאנז סייע פעם לזוג עניים וערך את החתונה שלהם. בשעת החתונה רצה להעניק, רבי חיים רצה לתת להם איזה מתנה לזוג הצעיר, אבל הוא לא מצא שום פרוטה בכיס שלו. אמר איזה מתנה אני אתן להם, אמר להם אני אתן לכם מתנה שהיא שווה יותר מכסף. וככה סיפר להם, פעם אחת נסע בעל שם טוב עם התלמידים שלו ופגשו בדרך שלהם איזה אלם צעיר ואיתו נערה. שאל אותם הבעל שם טוב הקדוש, איפה אתם הולכים? איפה אתם הולכים? ילדים יקרים וצעירים, איפה אתם הולכים? אנו השניים, אנחנו עומדים להתחתן בעוד כמה ימים, ובגלל שההוצאות של החתונה בעיר הן גדולות מאוד, ואנחנו אנשים עניים, אנחנו נוסעים להתחתן בכפר, אין לנו כסף לעשות חתונה בעיר, הרבה כסף, נוסעים להתחתן בכפר, שם ההוצאות הן קטנות יותר, והיא רצון שנסתדר. בתוך כך, אמרו לבעל שם טוב, באיזה יום תאריך החתונה שלהם? אמרו לו, אנחנו מתחתנים ביום הזה, בתאריך הזה. ביום החתונה המיועד, נסעו הבעל שם טוב והתלמידים שלו, עשו הפתעה לחתן והכלה, לאותו הכפר, ולחתונה של החתן והכלה. כשהגיעה השעה שבה נהוג להכריז על דורון הדרשה, מה זה דורון הדרשה? זה מתנות שמעניקים המשתתפים לזוג הצעיר, כל אחד נותן מתנה, מתחתנים, רוצים לעזור להם. חיפשו החסידים בכיס שלהם, לא מצאו שום דבר. רצו לתת מתנה, גם הם, אנחנו רוצים לתת מתנה לחתן והכלה. כל אחד מחפש בכיס, לא מצאו כלום. במקום זאת החליטו תלמידי הבעל שם טוב לתת לזוג את העולרים הקטנים שהיו נוהגים לשאת איתם, כמו שהם מקובל באותם זמנים, כל אחד היה מחזיק עולר, רוצה לאכול תפוח, מקלף תפוח, רוצה לחתוך משהו, היה לו תמיד עולר בכיס, היום זה לא עובד, היום בשדה תעופה יראו אותך עם עולר, יכניס אותך לקלבוש, פעם זה היה ככה. הבעל שם טוב ביקש גם הוא לתת מתנה לחתן ולכלה, אבל בכיסים שלו לא היה כסף ולא היה עולר, לא היה כלום. במקום זאת הוא ביקש שיחריזו כי דורון הדרשה שהוא נותן לזוג הצעיר זה בית אחוזה, לא פחות ולא יותר. אין לי כסף פה בכיס, אני אתן לכם בית. אחר כך ברכו ברכת המזון עם שבע ברכות שמברכים בחתונה ועשו שמח לחתן ולכלה. בבוקר נסע הבעל שם טוב לדרכו וגם החתן והכלה הלכו לעיר שלהם, והנה כשהם עברו ביער שבאמצע הדרך הם מצאו איזה תינוק, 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 אבל תינוק גוי, ילד בן 3-4 בוכה, נמצא לבד ביער. לקחו הזוג את הילד לבית שלהם, אמרו מסכן הילד, מה קרה לו? בטח נפל, בטח שכחו אותו, והוא בוכה ורוצה את האבא ואמא, לא יודעים מי זה אבא, לקחו אותו, האכילו אותו ממה שהיה להם, ממה שהיה להם מהשאריות שנשארו להם בחתונה, נתנו לו לאכול, נתנו לו לשתות. אחרי כמה ימים, שמעו הזוג שמכריזים ברחבי העיר, הלו, ילד נאבד, מי שמוצא ילד, לא יודעים איפה הוא, מכריזים שילד נאבד, יחזירו אותו להורים שלו. ומי שיחזיר אותו, מה יקרה? יקבל בית אחוזה. החזירו את הילד להורים שלהם, החזירו את הילד הזה, את הילד הגוי להורים שלו, והם זכו בבית האחוזה, כמו שאמר הבעל שם טוב הקדוש. כסף לא היה לו, עולר לא היה לו, אמר ניתן לכם בית, נתן להם בית, החזירו את הילד וקיבלו בית. כשסיים רבי חיים מצאנז את הסיפור הזה על הבעל שם טוב, מיד קם רבי פישל, אחד החסידים, והכריז כי הרבי נותן בית אחוזה לזוג כמתנת חתונה. אמר אם הבעל שם טוב עושה ככה, אז אני גם פה אין לי כלום, אבל הנה, ככה הכריז המשמש שלו, הרבי נותן לזוג בית מתנה. יהיה רצון שכל אחד בישראל יזכה לבית.